לחי יבשה שמן כמו בית הקשה רוח למה את צריכה אני... נו? נו, נו. נו, מה? נכון. נשים. אסור. מותר. אסור. צריך. נכון. מוכרע. זהות. מה? ילד. ואבא? הולכים ברחוב. אבא, מה זה? לא, זה שום דבר. זה הכלב מלמטה עוזר לחבר שלו לעבור את הכביש. בואו. אבא, באיזה עולם אנחנו חיים? למה? זה עוזר לו, והוא דופק אותו מאחור. מה?